התחלנו, חלק ראשון, ספר להיות אלוהים. הספר, חצי מהספר הכי טוב בעולם, כי החצי זה נמצא בחלק השני של הספר. אז זה חצי. זה הספר. כן, אז עכשיו אנחנו בחלק ראשון, בעמוד 65. אחדות המציאות, סוד הצמצום יש מאין ואחדות ההפכים. מי רוצה להתכבד לקרוא? אני אשמח. אשמח, כן. אם זה שמח אותך, אז? עצבים בטאטו. לא, אז אגיד, אז תקרא. סבך, אני לא יודעת אם זה מסבך אותך, אז אל תקרא. תקרא. אחדות, אחדות המציאות, סוד הצמצום, יש מאין ואחדות ההפכים. הפעם נבהיר את מהות העניין של סוד הצמצום של המציאות. והעניין הוא כי מי שיסתכל אל תוך המציאות בפנימיות שלה, בפנימיות שלה, ויחפש את המהות הפנימית של כל דבר, הוא יגלה בסופו של דבר כל... הוא יגלה... שבסופו של דבר כל הדברים מתאחדים. כן. מה זה אומר? אז בפשיטות, מה כתוב פה? יש דבר שקוראים לו סוד הצמצום, שמי שיסתכל לתוך המציאות, לתוך הפנימיות שלה, והוא יחפש את המהות הפנימית של כל דבר, הוא בסוף יגלה שכל הדברים מתאחדים. מה זה אומר? זה נסביר. אוקיי, כי בעולם שלנו... כי בעולם שלנו כל הדברים נפרדים אחד מהשני, והן שתי ישויות שהן זהות אחת לשנייה באופן מוחלט, כי אחרת הן היו ישויות אחת, הן היו ישות אחת, וכל שני ההפכים שנפרדים בעולם. רגע, בוא תעצור פה, בוא נבין, בעולם שלנו כל הדברים נפרדים אחד מהשני, כל דבר הוא שונה משאר הדברים, ואין שתי ישויות שהן זהות אחת לשנייה באופן מוחלט. אין בעולם שלנו בשום מקום שני דברים שהם מקבילים ב-100% אחד לשני. כי אם הם ב-100% מקבילים, אז הם אותו, אז הם ישות אחת. לא, זאת אומרת, חדד, בשכל שלנו, אנחנו מגדירים שאם שני דברים זהים אחד לשני ב-100%, הם נחשבים לישות אחת. אבל זה לא בכך ככה. יכול להיות ששני הישויות, שהן לא שונות אף אחד, שהן לא שונות מהשנייה, אחד מהשני בשום דבר, אף על פי כן הם הישויות שונות. כן, זה יכול להיות. אם הם במקום בזמן. יכול להיות בעיקרון שיש אין סוף ישויות שהן לא שונות אחת מהשנייה בשום דבר, ואף על פי כן הם אין סוף ישויות שונות. לדוגמה, מה? בגלל שהן במקום שונה? עוד פעם, יכול להיות שיש אין סוף, אוקיי, השכל שלנו אומר לנו שזה שונה מזה, ומה זה שונה? במקום מסוים ובזמן מסוים. עכשיו תתרכזו, בוא נסביר עוד צד אחד אחורה. זה מקום הספר... מקום בזמן מסוים בצורה וזה צורה. כן, בעיקרון אפילו זה אותו צורה. נגיד שזה אותו צורה, נגיד שזה אותו ספר, אבל זה במקום אחר ובזמן אחר. עכשיו תתרכזו משהו זה. אם אני לוקח את הספר הזה, ואני אשים לידו עוד פעם את הספר הזה, אם אני לוקח את הספר הזה, ואני אשים לידו עוד פעם את הספר הזה, מה ההבדל בין שני הספרים? המקום שלהם. אם אני לוקח את הספר הזה, במה הוא שונה מהספר הזה שנמצא פה בעוד רגע בזמן שלו? הספר הזה שנמצא פה עכשיו הוא לא אותו ספר שנמצא פה בעוד רגע. אם יש הבדל בזמן. כל רגע יש ספר אחר. זה כל דבר. אתה רואה פה ספר? אתה רואה פה ספר? זה האם זה ספר שהיה פה לפני רגע? כן. ב-100% הוא דומה לו? אותו דבר. שני נודים שלו. מה לעשות שאני חושב אחרת? אבל אבל ברמה העובדתית הוא לא אותו ספר, אני אתן לך דוגמה. הספר שהיה פה לפני... אני אענה לך. כשאתה מסתכל רק על הספר הזה, אז הספר הזה הוא באמת לא שונה בשום דבר מהספר שהיה פה לפני רגע. אבל אם אתה מסתכל על הפרספקטיבה המלאה של הספר הזה, אז הפרספקטיבה המלאה, הספר הזה שנמצא פה עכשיו, הוא נמצא פה כשהוא בחדר. ולפני שתי דקות שזה היה פה אותו ספר, אותו דבר, אבל שהוא לא היה בחדר. זאת אומרת שיש שני ספרים שונים. זה ספר שמבחינה אנרגטית הושפע מזה שהוא בחדר, וזה ספר שמושפע מזה שהוא לא בחדר. זה לא בדיוק אותו ספר, זה לא אותו תמונה. כאילו אם אתה תגיד מה אנחנו יודעים על הספר הזה, אז ברגע אחד אנחנו יודעים עליו מידע מסוים, לדוגמה הוא נמצא בחדר שיש בו X אנשים, וברגע אחר אנחנו יודעים עליו מידע אחר. הוא נמצא בחדר שיש בו Y אנשים, נכון? זה ספר אחר, זה לא אותו ספר, זה לא בדיוק אותו ספר. נכון, הוא באותה צורה... אפילו יש לך תחושת המשכיות שזה המשך של הקודם, אבל זה לא אותו ספר. זה לא מחייב שזה יהיה ספר. עכשיו, מה אמר? עכשיו, אם נשים במקביל עליו ספר... זה כבר יהיה לי קל פתאום. בסדר, כי... לא, אבל אני רוצה... חכה, לא רוצה להתעמק בזה, אני רוצה להסביר שנייה. בעיקרון, מה שמפריד בין דברים זה או מקום שונה,
או זמן שונה, כאילו זמן שונה, מקום שונה, כאילו או באותו רגע שני מקומות שונים, או באותו מקום שני זמנים שונים, בסדר? כאילו ציר זמן, ציר מקום. עכשיו, אם הדבר דומה, תביא לו ספר. אם אין פה, תביא לו משם. כך, אני אוהב לשמוע. עכשיו, אם הדבר הוא מקביל ב-100% לדבר אחר, ב-100%, אם דבר נמצא באותו זמן, באותו מקום, אז אנחנו רואים שהוא ישות אחת. עד כאן הגיוני, אם זה באותו מקום, באותו זמן, אז זה ישות אחת. זאת אומרת, אם זה באותו מקום, אבל בזמן אחר, אז אנחנו אומרים, לא, זה לא אותה ישות, זה ישות אחרת. אם זה באותו רגע ובמקום שונה, אנחנו רואים, זה ישות אחרת, שתי ישויות. אבל אם זה באותו מקום, באותו זמן, ממילה זה גם אומר שזה באותה צורה, כי אם זה בדיוק באותו מקום, בדיוק באותו זמן, לא טיפה פחות, לא טיפה יותר, אז זה אותו ספר, זה אותו ישות. זאת אומרת, השכל האנושי אומר לך, תקשיב. אז אין שניים. נכון, נכון, שנייה. זאת אומרת, השכל האנושי אומר שכדי להגיד שדבר שונה מדבר, הוא חייב להיות שונה ממנו או בזמן או במקום. אבל אם הוא אותו זמן, אותו מקום, 100% אותו זמן, 100% אותו מקום, זאת ישות אחת. זה מה שהשכל אומר. וזה שהשכל אומר, זה נחמד. אבל אני אומר שזה נכון. רק באתי להגיד לכם כעיקרון שתבינו שזאת הגדרת השכל. אבל בעיקרון, יכול להיות, מה שאני אומר, זה שיש שכל אחר, שבו יש כמה ישויות שונות, שהן נמצאות באותו מקום, באותו זמן, ב-100%. כאילו, הספר, יכול להיות שיש פה עכשיו 10 ספרים אני מחזיק. וכולם באותו גודל, באותו מקום, באותו זמן. ברגע אחד, במקום אחד, יכולים להיות 10 ספרים. לא רק 10, יכולים להיות אין סוף ספרים. באותו מקום, באותו זמן. זה חייב, אבל זה חייב שזה יהיה באותה צורה, או שגם הצורה? אם זה באותו מקום, באותו זמן, זאת הצורה. אם זה אותו מקום, אותו זמן, אותו אופי, אותו חומר, וזה אין סוף שונים. אתה אומר, רגע, אז למה אתה אומר שהם שונים? עכשיו, זה לא אומר שהם לא שונים. אני אסביר לכם את העומק הפנימי של זה, כי בעיקרון, למה אתה לא מסוגל להבין שיש פה 10 ספרים זהים? למה אתה לא מסוגל להבין שאני מחזיק, שיש פה 3 ידיים? למה? כי אתה אומר, כשאתה אומר שהם 3, אמרת שהם שונות, שהם נפרדות. כשאתה אומר שהם 1, אמרת שהם 1. אז תחליט, הן נפרדות או אחד, נפרדות או אחדות. אתה מבין? כי אתה חווה שיש הבדל בין 3 ידיים לבין יד אחת. אז אתה אומר, רגע, אז לא יכול להיות שיש פה 3 ידיים שהן יד אחת, כי המשמעות של 3 פירושו שהן שונות. אז אם הן שונות, אז לא יכול להיות שהן 1. אבל זה בגלל שבשכל אתה מוגבל. אתה לא יכול להבין שזה גם שונה וגם 1 שזה אותו דבר. אתה אומר, לא, יש הבדל בין שונה לאותו דבר. זה שונה. יש הבדל בין נפרדות לבין אחדות. לכן לא יכול להיות שזה גם נפרד וגם אחד. לא יכול להיות. בסדר, הבנו. הבנו. אבל שתבין שזה בשכל. כי בחוויה שלי, לדוגמה, בהבנה שלי, היא לדוגמה, סלש כל צורה אחרת במציאות, זה המהות של המציאות אינסופי. עכשיו, יש פה כמה דברים מוזרים. דבר ראשון, אני טוען שהיא כצורה, היא מהות המציאות. אם היא מוגבלת, אז איך היא מהות המציאות? אבל דבר נוסף שאני טוען, שכל אחת מהצורות היא מהות המציאות. שזה אומר שיש ריבוי של אלוהים, יש ריבוי של אינסוף. זאת אומרת, מצד אחד הכל אחד, ומצד שני אנחנו שונים. אני שונה ממך, ואף על פי כן אנחנו אחד מוחלט. זאת אומרת, רגע, אבל אם זה אחד מוחלט, איך יכול להיות שיש כמה אחד? זה סוד הצמצום. אוקיי, אני באתי רק לתת נקודת מבט שתבינו, שהמוח האנושי מבחינתו, אם דבר נמצא באותו מקום, באותו זמן, הוא אחד. למה? כי אם תאמר שזה 2, אז זה דבר בהיפוכו. כי כל המהות של נפרדות, שיש שינוי במקום ובזמן, אתה פתאום אומר שזה באותו מקום, באותו זמן, אז זה אחד. והשכל לא יכול להבין שזה נפרד ואחד בו זמנית. לא יכול להבין. אבל זה שהשכל לא יכול להבין, זה לא אומר שזה לא ככה. אני רק אמרתי שיש עוד פרספקטיבה, שאפשר להגיד בה שזה נפרד, ואף על פי כן זה אחד. שזה באותו מקום, באותו זמן, יש כמה. אתה אומר, רגע, ולמרות שזה דבר ויפוחו, זה לא אומר שזה לא יכול להיות. אפשר להגיד הכוונה, אפשר לחוות? כן. אבל שתבינו שההבנה שאומרת שאם שני דברים נמצאים באותו מקום, באותו זמן, אז הם ישות אחת, שתבינו שזה, ההבנה הזאת היא צמצום שכלי שנובע מתפיסה אנושית שלא יכולה להבין שאחדות ונפרדות זה אחד. זאת אומרת, כי אם תגיד לי שזה באותו מקום, באותו זמן פירושו אחדות, אם תגיד לי שזה בשני מקומות, אם תאמר לי שהם שונים, אז אמרת לי שהם בשני מקומות שונים או בשני זמנים שונים, וזה לא יכול להיות גם וגם.
אז אני טוען שתבין שזה שאתה, שזה שמבחינתך שני דברים שנמצאים במקום אחד בזמן אחד שהם אחד, שתבין שזה רק מצד השכל שלך. זה לא אומר שזה באמת ככה. כן, שתבין. זה התבוננו בזה. למה קורא לזה צמצום? עוד לא הגענו לזה של צמצום בכלל. לא הכנסו לצמצום. למה אני קורא לזה צמצום? כי אתה מוגבל, כי אתה מוגבל ביכולת שלך להבין. אתה מוגבל. אתה אומר, אני לא... כי את תראה. אני תקשיב. תקשיב. אני מסכים שזה שונה. אבל למה מוגבל? יש מישהו שאומר... לוודא ש... התשובה היא אותה תשובה, זה לא משנה מה השאלה, לכן אתה לא צריך לבדל. עכשיו תקשיב, שכחת, אני אמר לך בכל מקרה את אותה תשובה, תקשיב. נצית לפוש, אני אלביש את זה אחרת, לא משנה, נסתכל. יש פה ספר, אתה מוגבל להבין שאו שיש פה ספר, או שאם זה שניים, אז זה כנראה בשני מקומות שונים. אתה לא יכול להבין שפה יש ספר אחד שהוא שניים, אתה מוגבל, אתה לא יכול להבין את זה. אבל יש אופציה להבין, יש פה ספר, וגם שניים בו זמנית. זה אפשר להבין, שתי ישויות שהן זהות באותו מקום. אותו אבל אתה אומר ששתי ישויות... רגע, מה זאת אומרת באותו מקום? כן! אז למה אתה קורא להם שתי ישויות? תקרא להם פשוט אחת. בסדר. למה הן שונות? לא, אבל דיברת על ישויות שונות שהן ניצות... באותו זמן, באותו מקום. זה השכל לא מבין. לא, זה לא יכול להיות שתי ישויות באותו מקום. גם לא שונות. גם לא יכול להיות שתי ישויות באותו מקום באותו זמן. לא רק לא יכול להיות שתי ישויות שונות, בשכל לא רק לא יכול להיות שתי ישויות שונות, גם לא יכול להיות שתי ישויות, בלי שונות. כי מה גורם להם להיות שתיים? למה אמרת שזה שתי ישויות? שתיים, מכך שיש ביניהם שינוי, אולי שום שינוי, אולי אתה אומר שהם שתיים, נכון? כן. הוא אומר שאתה מזיק עכשיו בין הספרים ליבוך, ויש לך מחזיק ספרים. לא, אני אומר בעיקרון שתבין, השכל מוגבל, מבחינת השכל, כדי לומר על דבר שהוא שניים, צריך שיהיה שינוי כלשהו. אבל מבחינת, ואתה לא יכול להגיד שזה גם אחד וזה גם שונה. או שזה אותו אחד, או שזה שונה. לא יכול להיות שזה גם אותו אחד גם שונה. בסדר, אז מה? הבנו? קרא את הפסקה. כי בעולם שלנו כל הדברים נפרדים אחד מהשני. ואני רוצה להגיד משהו. מה שהסברתי עכשיו לא כתוב פה בשורה הזאת. פה כתוב בבית מסוים, אבל בפרקים אחרים בספר מוסבר על הנושא שיש ריבוי של מהות של המציאות. כי מהות פירושו אחדות, ולהגיד ריבוי של מהות פירושו ריבוי של אחדות. שיש הרבה דברים שונים שהם אחד. זה קשור גם לעולמות מקבילים, אפילו. קשור, לא. קשור הכל, הכל קשור. קשור זה תמיד יהיה קשור. אם אתה רוצה זה, תגיד קשור. קשור תמיד זה קשור איכשהו. כי בעולם שלנו כל הדברים נפרדים אחד מהשני. ואין שתי ישויות שהן זאת אחת לשנייה באופן מוחלט. כי אחרת הן היו ישות אחת. נגיד, לדוגמה, אתן עוד תוספת. נגיד, יש כאלה שואלים, אולי שני אלוהים? תוכיח שלא, אולי יש שלושה, אולי מישהו ברא את אלוהים, שאלה. עכשיו, מי ששואל את השאלה הזאת, אז קודם כל התשובה לשאלה, נכון, יש שניים, מה שאתה רוצה יש, בסדר? עכשיו, אבל עוד היבט נוסף הפוך. מי ששואל את השאלה הזאת, זה בגלל שהוא לא מבין מה זה אלוהים.